טוב, אז אנחנו קיבלנו את הניסוח הזה של המשתנה פסי אפס, שזה בעצם מה שמעניין אותנו. ותשימו לב, הוא מוקפל ב-4 פי כאן, שאנחנו נראה שזה יש לו איזה קשר עם ה-K0 כאן. עכשיו, אני רוצה להזכיר לכם מה שאנחנו כתבנו קודם לפי הניחוש של הייגנס. מה שכתבנו, אני אשתמש באותה נוטציה. הייגנס אמר שיש לנו מקור, נותן גלים כאן, אני מגדיר איזשהו משטח שעכשיו אנחנו נקרא לזה S1, או S מספיק, לא משנה, כי זה אותו דבר עכשיו, זה המשטח S1, אנחנו חושבים על כל קטע של ה... של ה... של המשטח הזה, כאילו זה מקור חדש של קרינה, והקרינה מגיעה למסיכה שאנחנו צופים בה בסוף המערכת. אז כאן יש לנו מקור. עכשיו אנחנו עושים את המרחקים. כאן יש לנו D1, כאן יש לנו מרחק שקראנו זה D עד לנקודת הצפייה. זה מקור Q, כאן נקודת הצפייה P. ואנחנו אמרנו לספי הייגנס אמר שזה יהיה התוצאה שאנחנו נקבל פסי ופי, או פסי, עושה להשתמש באותו בדיוק אותה נוטציה, אז זה יהיה פסי אפס, יש לנו כאן, שווה, לא, קודם כל יהיה לנו ויהיה של הגל מכאן עד לכאן, 1 חלקי D1, עוד פעם דיחה של הגל מכאן לכאן, 1 חלקי D. אז יש לזה דיחה של גלים כדוריים. עכשיו הוא אומר שאני מסתכל על האמפליטודה של הגל שמגיע לכאן, היא להסקת IK0D1, מסתכל על זה כמקור חדש שמקרין לכאן. כך שזה המקור, והקרינה לכאן היא IK0D. אז יש לנו את הדבר הזה, וזה ייתן לי את התרומה ממשטח DS כאן. זה המשטח הקטן DS. עכשיו אני אעשה אינטגרל על DS ומקבל את התשובה הזאת. אז זה מה שהייגנס אמר, רק ששמנו לב שיכול להיות איזושהי פונקציה של הזווית שנקרא לזה, לא רוצה תיטה עוד פעם, אני אקרא לזה תיטה גדול. כן, רק להבדיל בין התטאים שהגדרתי כאן. ויכול להיות כאן, שכחתי, סליחה, להכניס את הפונקציות האווירות של המשטח שקראנו לזה F של D, ואיזשהו G של תטא, DS. אז זה ניחוש, זה הניחוש. אתם רואים שזה פחות או יותר כולל את הכל שמופיע כאן. 1 חלקי D, D1 מופיע, I הסקת IK0, D1 פלוס D מופיע כאן, F של D מופיע, ומה שנוסף כאן זה ה-IK0, נשים עיגול באדום מסביב מה שנוסף, יש ה-IK0 ויש הפונקציה הזאת. עכשיו, הייגנס הוסיף לנו עוד דבר, שאני גלשתי על זה, אני חושב שאמרתי מילה על זה וגלשתי עליו, וזה שאני תמיד, הקרינה זה תמיד קדימה, אף פעם לא הולך אחורה. זאת אומרת, זה היה הנחה אינטואיטיבית של הייגנס, שהרגע שאני מגדיר את המשטח הזה, וזה משטח מתמטי, זה לא חייב להיות משהו פיזי שמפזר את האור, הרעיון שלו היה שכל משטח אפשר לקחת לעשות את זה. המשטח הזה תמיד מקרין בכיוון קדימה, ואף פעם אני לא לוקח בחשבון קרינה אחורה. עכשיו, הסיבה שהוא הצדיק את זה בצורה קצת מסובלת, שאתם יכולים לראות את ה... בכל זאת את ה...
דבר בספר לימוד, שאם זה קורן אחורה, אז, ואז הדרך היחידה שיכול לגל יכול להגיע לפי, זה על ידי הקרנה אחורה פעמיים. קודם כל לכאן ואחר כך בהזרה. מחליף כיוון פעמיים. ואז דרך האופטית היא, אתם מוסיפים לדרך האופטית איזה מרחק לא ידוע פעמיים, ובחוק אופטי הזה לא ידוע פעמיים, יהיה התהפכות חורסת והכל, בסך הכל לא ישפיע. הדברים היחידים שישפיעו זה הקרנה קדימה. זה ויכוח נפנוף ידיים של הייגנס. מה שזה נותן לנו זה בעצם הקרינה היא, אם זה קדימה יש פקטור אחד, וזה אחד עם תטא בין מינוס פי חצי ופי חצי בערך, ואפס עם תטא עם לא. אז זה הפונקציה G של תטא. זאת אומרת, הפונקציה של הייגנס הכניס, הפונקציה, אם אני מצא את זה פולארית, G בצורה פולארית, זה פונקציה שנראית ככה. יש לו ערך אחד קדימה ואפס אחורה. עכשיו, מה שאנחנו גלינו לפי החישוב הזה, זה קוסינוס תטא פלוס קוסינוס תטא אחת. זה קודם כל לא פונקציה ישירה של התטא הגדול שהגדרתי כאן, אבל אנחנו יכולים להשוות אותו, נגיד שתמיד המשטח הוא פחות או יותר ניצב ל-D1, אז יוצא שזה אחד, הפונקציה הזה בערך, אחד פלוס קוס תטא אחד. סליחה, אחד פלוס קוס תטא. אחד פלוס קוס תטא. אחד פלוס קוס תטא זה פונקציה שנראית ככה, בצורה פולארית. כאשר אני עושה לו 1 פלוס קוס תטא חלקי 2, אני גונב את השניים זה 4 פאי פסי 0, אני גונב את השניים מכאן ומעביר אותו לכאן שנשאר לי 2. זה סיבה אחרת שאני צריך לגנוב את השניים. נותן לי פונקציית זווית 1 פלוס קוס תטא חלקי 2 הוא 1 קדימה, שזה זווית תטא, ואפס אחורה, ונראה ככה. אז הניחוש של הייגנס הוא לא רחוק מהאמת, אם אנחנו מתארים את הפונקציה בצורה כזו. סליחה? אחורה זה אפס? זה מה שאמרתי, בנפנוף ידיים. אמרת שביטוי של קוסינוס תטא ועוד קוסינוס תטא אחד. אני מניח שהמשטח S הוא פחות או יותר ניצב לאחד מהגלים. כך שאני מקבל אחד בשביל אחד מקוסינוס תטא. אחרת היא פונקציה של שתי זוויות, ואני לא יכול להשוות עם הפונקציה של זווית אחת כאן. אז רק כדי לעשות השוואה, אתם רואים שזה לא רחוק יש דמיון טוב. כן, זה אחד פלוס קוסינוס תטא חלקי שתיים, נראה ככה. אם אנחנו נצייר את זה בצורה פולארית. יורד לחצי. זה לא בדיוק ככה, זה יורד לחצי ב-90 מעלות, 0 ו-180, וחצי במינוס 90 מעלות, ו-0 במינוס 180. זאת אומרת, הקירוב הוא קירוב אולי די טוב בשביל זה. הדבר השני שהופיע כאן, זה הפקטור IK0, ואם אני לוקח ביחד את IK0 ושני פאי שיש לי כאן, יש לי IK0. חלקי שני פאי שווה ל-I חלקי למדה. זאת אומרת, יש עוד פקטור שבאמת הייגנס לא היה יכול לנחש את זה I חלקי למדה. קודם כל, אף אחד לא יכול לנחש את הפאזה של דברים, שזה פאזה I. יש כאילו שינוי פאזה של 90 מעלות על הפיזור מחדש הדמיוני של הייגנס. כדי שיהיה קונסיסטנטי מתמטי, חייבים להניח שיש שינוי פאזה. בפליטה מחדש כאן של פאי חצי. הסבר של זה, אתם יכולים לחשוב על הסבר, אני לא יודע אם יש הסבר הגיוני טוב, פשוט שזה מתאים למתמטיקה. זה סוגר את עניין המתמטי. ואחד חלקי למדה גם זה פשוט נחוץ. אתם תראו בכל החישובים שאנחנו ננסה שהפקטור הזה מופיע, ולכן כדי שהכל יהיה טוב, טוב שזה מופיע עוד פעם כאן. רק מזכיר לכם ש-I חלקי למדה מופיע בעקרון הייגנס. כי אנחנו בדרך כלל נשתמש בנוסחה הזאת
כאשר אני צריך עכשיו להוסיף לזה את ה-i חלקי למדה לפניו, כדי להשלים אותו מתמטית. אז אני חושב שניחוש 200 שנה קודם לא רע. אז כאן, זו התוצאה הסופית ככה. מה שאנחנו נעשה בהמשך, להסתכל על כל מיני דוגמאות של עקיפה, אנחנו באמת נשתמש יותר בצורה של הייגנס. קודם כל, ה-i חלקי למדה. זה לא בעיה להכניס. אנחנו נעבוד בתנאים שתטא ותטא אחד הם קרובים מאוד לאפס, כך שאין בעיה פשוט לזרוק את הפונקציית הזווית כאן, ואז שני התוצאות הן זהות. אז זה מה שיש לי להגיד על החישוב המלא של קירקוף. עכשיו, כמו שאני אמרתי, הדבר הזה מצדיק את הגישה האינטואיטיבית של הייגנס, וכתוצאה מזה, אנחנו נשתמש בגישה של הייגנס, עם כל הפקטורים שהופיעו כאן, ופשוט נגיד תודה לקירקוף שהוא הצדיק את זה באופן מתמטי. טוב, אז מה שאני רוצה לדבר עכשיו זה על כמה חישובים של עקיפה בצנאים שונים, זה יסיק אותנו די הרבה, כי זה הבסיס של האופטיקה הפיזיקלית. וכדי לעשות את זה, אני רוצה עכשיו ליצור איזה... רגע. איזשהו מערכת עקיפה שאנחנו נתעסק די הרבה עם זה. יש לנו ציר אופקי, זה ציר אופטי, יש לנו מקור אור שקראנו זה Q, בנקודה הזו, אנחנו צופים בנקודה P. ויש לנו איזשהו מסיכה, או עצם, שנמצא באמצע. ועכשיו אנחנו באמת עומדים לחזור לחוץ ממקרים בודדים, אנחנו נחזור לתנאים פראקסיאליים. זאת אומרת, תטא ותטא אחד, תטא ותטא אחד מאוד קרובים לאפס. ואז כל הבעיות של הקוסינוס תטא וקוסינוס תטא אחד מצטמצמים ב-G של תטא שווה לאחד. והמשטח S יהיה באמת משטח אטום, FD שווה לאפס, על כל המשטח הזה, חוץ מחלק מסוים שאני אגדיר אותו מסביב לציר. זה טיפוסי של ניסוי עקיפה, אני מזניח אור שמגיע מכל האזור הזה, ואני רק מתייחס להשפעה של, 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 של אזור קטן, שאני שם בו כל מיני מפתחים ודברים כאלה. עכשיו באופן פרקטי, אנחנו עושים את זה על ידי, לא על ידי זה שאנחנו עושים את כל הניסוי העקיפה בתוך קופסה שחורה, אבל אנחנו פשוט מגבילים את ההקרנה של המקור, שבדרך כלל היום לייזר, אנחנו מגבילים את זה לתחום מסוים, ופשוט אין קרינה כאן בחוץ. וזה אקוויוולנטי לשים את F של D שווה לאפס על כל יתר, על כל יתר המערכת. אז זה אקוויוולנטי לזה. עכשיו, אם נעשה את זה ככה, אני יכול למחוק את זה עוד פעם, ולהגיד שמה שמעניין אותנו זה אינטגרלים בעצם על המשטח הזה, שזה המשטח שאנחנו קראנו, זה S. אני רוצה למצוא את המקום שאני מגדיר את התחומים הטובים של העקיפה. סליחה, רק שנייה אחת. אוקיי, אז עכשיו אני...
קורא למרחק הזה שהיה, יש לנו את ה-D1 כאן, אני קורא למרחק מ-Q עד למסיכה L1, אני קורא לזה מרחק L מכאן עד כאן, וזה D1 יהיה מרחק עד לנקודה מסוימת כאן, ויש לנו מרחק D כאן. ועכשיו אני רוצה לפשט את הנוסחה שקיבלנו ולכתוב את זה בצורה הבאה. פסי של P שווה, בינתיים לכתוב את ה-I חלקי למדה הזה בחוץ, ועכשיו אני כותב בחוץ 1 חלקי L L 1. למה אני פשוט מניח שהמרחקים D ו-D, D1 ו-D הם בערך שווים ל-L ו-L1. ההבדלים יהיו יחסית קטנים, כי הזוויות זוויות שיש לי כאן, זה תטא, זה תטא 1, סליחה, זה תטא 1 וזה תטא, שהם מאוד קטנים. כך שכשאני מתייחס ל-1 חלקי D, D1, אני פשוט אכתוב 1 חלקי L, L1. עכשיו יהיה לי אינטגרל של F של הנקודה על המסך, שיקרא לזה F של S, ו אקספוננט של I K0 כפול D פלוס D1 DS. ואתם רואים שמחקתי פונקציית הזווית כאן, וזה האינטגרל של עקיפה. ועכשיו אנחנו רוצים להסתכל על תחומים שונים של זה, ואני רוצה לכתוב את זה בצורה הבאה. אני כותב ש-D שווה ל-L, שורש של L פלוס רדיוס R, זה רדיוס R מכאן, L בריבוע פלוס R בריבוע, שווה ל-L plus hc l plus hc של r בריבוע חלקי l, ואותו דבר בשביל d1, ולכן האינטגרל הזה הוא בערך שווה לזה, שווה ל-i חלקי למדה כפול 1 חלקי l l1 אינטגרל f של s. אני יכול, טוב, אני אכתוב את זה אחר כך, I, K, 0, L פלוס L1, שזה בעצם קבוע, יכולתי להוציא את זה החוצה, כפול אקספוננט של I, K, 0, I, K, 0, R בריבוע חלקי 2, כפול 1 חלקי L פלוס 1 חלקי L1. ושכחתי את ה-DS, ה-DS בסוף. אז עכשיו, אני יכול, כמו שאמרתי, את זה להוציא החוצה, וזה עיסוק של אינטגרל שאני מקבל, כאשר נקודת המקור ונקודת הצופה הם שניהם על הציר האופטי של המערכת. ודבר מהסוג הזה, זה נקרא עקיפת פרנל. כי כאן אין אופטיקה, תשימו לב, שיש לי מקור, מסך ומשטח. ואין לי כאן שום אופטיקה, כך שזה הסוג הבסיסי ביותר של עקיפה, וזה הסוג הראשון שחקרו אותו. השם עקיפת פרנל בא על שם של פרנל, כי הוא הראשון שניסח את זה בצורה מתמטית, כמו שאנחנו רואים את זה עכשיו, כאשר הזוויות הן קטנות. ואנחנו בעצם מסתכלים על תופעה של הצל, יש לנו אם תחשבו על מה שיש לנו כאן, יש לנו מקור נקודתי, יש לנו מסיכה, ואנחנו מסתכלים כאן על הצל של של המסיכה. פשוט כאן יש צל. אז אם היה לנו אופטיקה ג'יומטרית,
המקרה הזה היה נותן לנו פשוט תמונה מוגדלת. עכשיו, ביום ראשון אחרי החג, אני אראה לכם כמה הדגמות של הדברים האלה, אבל אם נסתכל על זה, אני רק מצייר לכם כמה דברים באופן איכותי עכשיו. במקרה נקיד ש-L שווה בערך ל-L1, אותו דבר. אז המסיכה, נגיד שאני לוקח משהו כזה, זה פלטה של מתכת, שחתכתי בו חור משולש, אני מצפה לראות על המסך, כן? אני מצפה לראות, לפי אופטיקה גיאומטרית, פשוט אזור מואר פי שניים יותר גדול, בגלל ההגדלה של L ו-L1. האמת זה שמה שאנחנו נראה, בגלל כאשר אנחנו נבצע את האינטגרל הזה, יהיה שהדבר הזה הוא נכון, אבל מסביב יש כל מיני פסי התהפכות, וגם בפנים יש דברים עם תמונות מאוד מסובכות במקומות שפסי התהפכות חותכות אחד את השני. וזה זה סוג של תמונת התהפכות שאנחנו נקבל. אתם תראו את זה הרבה יותר טוב מה שאני יכול לצייר את זה בהדגמות בשיעור הבא. בכל מקרה, זה סוג של דבר שאני מצפה לראות. עכשיו, אני רוצה להראות לכם עכשיו, וזה נקרא עקיפת פרנל. ואני רוצה להראות לכם עכשיו כמה חישובים פשוטים של תמונות עקיפה של פרנל. החישובים הם בדרך כלל די מסובכים בגלל הנוכחות של ה-R בריבוע שמופיע כאן באקספוננט. וכתוצאה מזה יש רק מקרים די בודדים שאפשר לעשות את החישוב בצורה מדויקת. ומה שאני אראה לכם יהיו המקרים האלה. אז קודם כל ניקח את המקרה שהמסיכה שווה לחור עגול. דרך אגב, למדתם קצת על עקיפה בפיזיקה 2, ושם קיבלתם איזו תשובה בשביל חור עגול שלא היה אנליטי, שכולל פונקציות בסל. שבטח לא פיתחו לכם, רק אמרו משהו על הרזולוציה של משקפת, של מפתח עגול, כל אחד זוכר, אני מתאר לעצמי את הנוסחה, רזולוציה זוויתית של 1.22 למדה חלקי הקוטר. עכשיו, 1.22 זה אפס של איזה פונקציית בסל שהוא לא אנליטי. זה מעניין שזה לא בא מעקיפת פרנל, זה בא מעקיפת פראונהופר שאנחנו נטפל בו אחר כך. וזה כאשר יש עדשות במערכת, כי משקפת שיש עדשות. במקרה זה קורה שעקיפת פרנל אפשר לפתור רק כאשר מערכת עגולה, ואין פתרון אנליטי כאשר הקווים נשארים. אז זה אנחנו נראה אחר כך. אז החור עגול זה אחד ממקרים בעקיפת פרנל שאפשר לפתור את זה אנליטית. ואם ככה, אנחנו מגדירים את F של S, זה פונקציה כאן, מעטים לזה, F של S שווה ל-0 כש-R פחות מ... אחד. כש-R פחות מהרדיוס שווה ל-1, ו-0 כש-R גדול מ... כש-R זה מרחק כאן. עכשיו, אתם רואים שהפכתי את F שהוא פונקציה של מקום וקטורי על המסיכה, לפונקציה סקלרי, של, או פונקציה של ה, פשוט של הרדיוס. אז כאן יש לי הצורה של, של המשטח. אז עכשיו אנחנו נעשה את האינטגרל הזה. אז פסי פי שווה ל-I חלקי למדה, 1 חלקי L, L1. כפול אינטגרל, עכשיו זה אינטגרל, הייתי צריך לכתוב אינטגרל משטחי כאן, כי זה על כל השטח, אבל, והאינטגרל הזה יהיה של, אני הופך את זה עכשיו. מה אתה לא מוציא את ה-I בחזקת IK, סכום ה-N? אני כן עומד על זה, תודה. E בחזקת IK0L + L1,
נכון? ועכשיו נכתוב את אינטגרל, ואני עושה את אינטגרל מ-0 עד a, כי בחוץ לזה הפונקציה 0, של e להסקת i k 0 r בריבוע חלקי 2, 1 חלקי l, 1 פלוס 1 חלקי l, כפול עכשיו, כפול fs, שהוא בדיוק 1 מכאן לכאן, ds יחיה 2 פי r, ZDS. אז זה אינטגרל, שזה במקרה אינטגרל הזה פתיר באופן אנליטי בגלל זה שיש לנו R DR כאן ויש לנו R בריבוע כאן. וזה המקרה של, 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 של עקיפת פרנל על ידי מפתחים עגולים שזה יוצא בצורה נוחה. כן? אז אם אני עושה את, במבצע את האינטגרל הזה, אני אסמן באדום את ה-R בריבוע כמשתנה, והשני RDR, אז זה הנגדרת שלו, כך שהאינטגרל הזה שווה ל-I חלקי למדה, 1 חלקי L, L1, E להסקת IK0, L פלוס L1, זה פעם האחרונה שנכתוב את כל הקבועים כאן, כי אחר כך אנחנו פשוט ניקח אותם כקבוע. כפול, אינטגרל של זה 1 חלקי מ-0 עד a. אז אינטגרל של כל זה, כשהמשתנה זה r בריבוע, הוא שווה ל-1 חלקי i k0, סליחה, 2 חלקי i k0, כפול 1 חלקי 1 חלקי l1 פלוס 1 חלקי l, וכל זה כפול, יש לנו, מה שנשאר כאן זה רק פאי, אז בואו נשים את הפאי בחוץ גם, כן? ונשאר כאן e להסקת i k 0 r בריבוע חלקי 2, 1 חלקי l 1 פלוס 1 חלקי l, בין 0 ו-a. אז עכשיו אתם רואים למה מופיע ה-i חלקי למדה כאן, כי עכשיו אתם רואים שהשני פאי i k זה בדיוק מבטל את זה. וזה כל הופיע כדי שבמקרה של מפתח אינסופי, עכשיו בואו נגיד ש-a הולך לאינסוף, הדבר הזה הופך להיות 1, ואתם רואים שבאיזושהי צורה זה פשוט יוצא לי איזה 1 חלקי k0. אי להסקת IK0 פלוס L1. מה שהיינו מקבלים אם לא היה מסיכה ולא עשינו כל החישובים. אז כל הדבר הוא נחוץ. זה שווה לקח ביחד את 1 חלקי L על 1 וכל זה, שנותן לי 1 חלקי L פלוס L1. וכפול כפול האבליואציה הזאת, כפול e להסקת ik0 l פלוס l1. אז זה מה שאנחנו מקבלים. עכשיו, איך זה נראה? הפונקציה הזאת היא, אני יכול לכתוב את זה 1 מינוס, או הפוך, e להסקת ik0, אני לא השארתי לעצמי מספיק מקום, בואו נכתוב את זה עוד פעם. זה 1 חלקי L פלוס L1 כפול E להסקת I, I K0 L פלוס L1 כפול, עכשיו מה שנשאר כאן זה E להסקת I K0. a בריבוע חלקי 2, 1 חלקי l פלוס 1 חלקי l1, מינוס 1. וכאן, וזה האמפליטודה שאנחנו מקבלים, פסאי פי. עכשיו, אם אני מסתכל על איך פסאי פי, פסאי בפי, כן. פסאי פי נראה כפונקציה של איזה משתנה יש לנו,
אנחנו נסתכל על זה למשל כפונקציה של A. זאת אומרת, איך האמפליטודה על הציר משתנה כפונקציה של של הרדיוס של החוף. ומה שאנחנו רואים כאן, זה, הוא מתנדנד. יש לי אמפליטודה שמשתנה כמו E להסקת I, K, 0, A בריבוע. זאת אומרת, כש-A גודל, זה עושה משהו כזה. אחד, כש-A הוא מאוד מאוד קטן, הדבר הזה הוא 1 מינוס 1, שהוא 0, והוא עושה משהו כזה. אוסילציות. זה כי זה E להסקת I קבוע כפול A בריבוע, מינוס 1. זה בעצם זה החלק הממשי של זה, בסדר? זה קוסינוס. זה החלק הממשי. אולי יותר טוב לקחת את העוצמה. אם אני לוקח את עוצמה, ערך מוחלט של פסאי פי, פסאי פי, ערך מוחלט בריבוע, שווה לכל ה... 1 חוקי L פלוס L 1, כאן אקספוננט זה בריבוע, זה נעלם, ואני מקבל כאן 1 פלוס 1, זה 2, מינוס 2 קוסינוס K0 A בריבוע חוקי 2, כפול 1 חוקי L פלוס L, 1 חוקי L 1. אז עכשיו, אם אני אצייר את העוצמה, עוצמה ערך מוחלט 2 פסי בריבוע כפונקציה של A. יש לי עכשיו באפס, יש לי את האפס הזה, ואני מקבל דבר שזה, שאוסילציות נעשות יותר ויותר מהירות כל עוד ש-A גדל. וזה בעצם מה שאני רואה במרכז של התמונה. לזכור שבמקום הזה יש לי עכשיו חור עגול, ו... כאן יש לי, וכאן אני מסתכל על הציר. ומה שאני מקבל כאן, יהיה, מה שחישבתי כאן, זה העוצמה שאני מקבל על הציר. וכשאני רואה את התמונות, אני לא יכול לבצע את החישוב הזה בשביל נקודות לא על הציר. אם אתם שואלים אותי מה העוצמה כאן, נומרית אפשר לחשב את זה, אין שום בעיה. אבל אינטגרל הזה היה פתיר בגלל זה שיש לו סימטריה עגולה מסביב לציר. אז לא על הציר זה מסובך. אני אראה לכם במקרה של מערכות ליניאריות איך אנחנו ניגשים לבעיה אחר כך. אבל כרגע פשוט החישוב הזה לא ניתן לעשות באופן, באופן אנליטי. מה שהצגנו כאן זה שיש חור עגול, התמונת העקיפה שלו זה דיסקה, זה משהו עם סימטריה עגולה, שיש לו בעצם טבעות כאן, שמה שיש באמצע זה או אור במקרים כאלה, או במקרי חושך במקרים האלה. וכשאני משנה את הרדיוס של החור, אני משנה את המרכז מאור לחושך. וזה הוא עושה אוסילציות בין אור וחושך. וזה אני יכול להראות לכם בהדגמה, איך השינוי הזה. אותו השינוי אנחנו יכולים לקבל לא על ידי שינוי של A, A בריבוע, של A, אבל על ידי 1 חלקי L פלוס 1 חלקי L1. וזה נותן לנו בדיוק, שינוי יכול לקבל בדיוק על ידי זה, במקום על ידי A. אז השינוי במרכז אני יכול להראות לכם או על ידי תזוזת התזוזה לאור של הציר או על ידי שינוי הרדיוס. עכשיו, הירידה בעוצמה כאן נוסף אם אני משנה את 1 חלקי L פלוס 1 חלקי L1. תשימו לב, דרך אגב, שזה בדיוק כמו 1 חלקי U פלוס 1 חלקי V שקיבלנו באופטיקה גיאומטרית. וזה מייצג איזושהי תכונה כמו עדשה של אותו תמונת עקיפה. אם אני מתרכז על מה שיש במרכז, האור במרכז, זה יכול לעשות דמוי בדיוק כמו שאנחנו מקבלים עם העדשה. אני אראה לכם אחר כך דוגמה צעצוע שנקרא zone plate, שממחיש את הנקודה הזאת. בכל מקרה, זה מה שאני מקבל עם חור עגול. עכשיו, אני רוצה לעשות עכשיו את העבודה הפוכה, כאשר אני מחליף את החור עגול
דיסקה עגולה. וכאן יש דבר מאוד חשוב, באופן, באופן היסטורי הוא מאוד חשוב. דיסקה עגולה. וזאת אומרת, F של S שווה ל-1 כש-R גדול מ-A, ו-0 כש-R קטן מ-A. זה בדיוק אותו ההפך למה שיש כאן. במקרה הזה, אני לא צריך לכתוב את כל אינטגרל. עוד פעם, מה שאנחנו מקבלים זה שווה לפסי פי, שווה כל הדברים שיש לנו כאן לפניו. זאת אומרת, איפה כתבתי? זה 1 חלקי L פלוס L1 כפול E להסקת IK0 L פלוס L1 כפול עכשיו את ה-E להסקת IK0 A בריבוע 1 חלקי L פלוס 1 חלקי L1 מ-A עד אינסוף. עוד פעם, זה ארבע ריבוע, לא הצבת את ה-A. איזה R? אוקיי, כן, בסדר. זה ארבע ריבוע מ-0 עד אינסוף. עכשיו יש לי בעיה עם האינסוף. האינסוף הזה מופיע באקספוננט כאן. מה אני עושה עם האקספוננט כשאני עושה את זה? אבל כאן יש טריק, הטריק הוא פיזיקה. אני יכול להצדיק את זה באופן מתמטי אם מישהו מאוד מתעקש אני אעשה את זה, אבל אני פשוט עומד להגיד לכם את התוצאה. כש-AR הולך לאינסוף, הפונקציה הזו שהיה חיוב ל-D פלוס D1 הולך לאינסוף. וכתוצאה מזה, התרומה של A הולך לאינסוף הוא אפס. אז זאת אומרת, הדבר הזה הוא בערך שווה ל-1 חלקי L פלוס L1 E ל-IK0 L פלוס L1 כפול E להסקת IK0 A בריבוע חלקי 2 1 חלקי L פלוס 1 חלקי L1 בלבד. נכון, אז זה לא קרוב לציר יותר, אז רחוק מאוד מהציר, ולכן הדבר הדומיננטי זה הופך להיות 1 חלקי D, 1 D שהיה בהתחלה, שנותן לי 0. עכשיו, אפשר לבצע את אינטגרל קצת יותר טוב מזה, שאנחנו לוקחים את זה בחשבון, משאירים את ה-L, L1 בתוך אינטגרל, עושים את אינטגרל לפי חלקים, וזה יוצא בסדר שבאמת אפשר להזניח את הגבול העליון. אם זה מדאיג למישהו שישאל אותי אחרי ההרצאה, אני לא יודע איך עושים את זה. אבל אני לא רוצה לשבור את הרצף עכשיו על ידי זה. אז מה שאנחנו מקבלים זה דבר הזה, וכתוצאה מזה, פסי פי, ערך מוחלט בריבוע, שווה ל-1 חלקי L פלוס L1 בריבוע, זה נותן לי 1 וזה נותן לי 1. שווה לקבוע. זאת אומרת, בלתי תלוי בקוטר של הדיסקה, יש תמיד אור במרכז. תשימו לב שזה לא 0. עכשיו, 3 דקות נספר לכם סיפור. זה אני אראה לכם בניסוי, בשיעור הבא. התוצאה הזו התקבלה על ידי פרנל, וזה אחד מהתשומות הגדולות שלו, ביותר שלו לפיזיקה. הוא תרם הרבה דברים. זאת אולי תשומה הכי גדולה שהוא עושה לפיזיקה, התמונת עקיפה של דיסקה. למה? כי משהו הראה שיש אור במרכז של הצל של דיסקה. אני עושה את הניסוי, שם שם דיסקה בנקודה הזו, מסתכל על הציר, זה באמצע הצל של הדיסקה, וצריך להיות אור שם. כך הוא מראה שהתוצאה כאן היא לא אפס. וזה לא חשוב מה הפרמטרים, לא חשוב מה רדיוס הדיסקה, מה L ומה L1, תמיד יש אור במרכז. עכשיו, פרנל גילה את זה שהוא היה נדמה לי בן 19 או משהו כזה. והוא גילה את זה כתוצאה מהוצאה של קול קורא לחיבור על נושא באופטיקה של האקדמיה הצרפתית בנדמה לי 1819 או משהו מסוג הזה בסביבה. והוא החליט לכתוב חיבור על התיאוריה של עקיפה,
והוא יצא עם התוצאה הזו בשביל הדיסקה. עכשיו, הוא שלח את החיבור שלו. אני חושב שהיו רק שני אנשים שכתבו חיבורים, ואף אחד לא זוכר מי היה שני, כי פרנל קיבל את הפרס. הוא כתב את זה בצורה של חיבור, זה בא לבוחנים. עכשיו, הבוחנים, אתם מכירים את כל השמות שלהם. היה פואסון, לפלס, מי עוד? גיי לוסק, הכימאי, אבגו, האסטרופיזיקאי, והיה עוד אחד, פואסון, לפלס, ביל, ביל סבר. אז אתם מכירים את השמות של כולם. זה היה כזה צוות של בוחנים, שזה לא פלא שרק שני אנשים כתבו חיבורים. והם הסתכלו על התוצאה הזו ואמרו ששטויות, שטויות, איך יכול לחיות במרכז של הצל של דיסקה יכול לחיות אור? זה פשוט מראה שהתיאוריה לא נכונה. ועמדו לא לחלק את הפרס בכלל בשנה הזאת, בגלל השטות של התוצאה הזו של פרנל, אבל ארגו, שהוא היה אולי קצת מעל אחרים בפתיחות שלו, אמר, אני רוצה לבדוק את זה, לראות אם זה נכון. אולי במקרה זה נכון שיש אור במרכז. בסוף הדבר, בתקופה הזו לא היה הכרעה עם אור שהגלים או חלקיקים. אז הוא החליט, הוא ביקש את פרנל לבוא לעזור לו, הם עשו את הניסוי, וגילו שכן יש נקודה במרכז של צל של דיסקה. זה נראה לכם בהרצאה הבאה. וכתוצאה מזה, א', פרנל קיבל את הפרס, ודבר שני היה שהתורת החלקיקים של אור, של ניוטון, קיבל את מכת המוות. טוב, חג שמח לכולם. כן, נכון, אבל זה מוכפל.